יניב קדוש, ליאור מלאך, גיל מנדל, תאי פרל, אילן רבי, הקפטן. מה שאתה אומר קובע? מה שאני אומר קובע, אני מתכנן את ההתקפה, אני מסדר את ההגנה, אני מרים את הגביע גם. ההרכב הזה במקור הוא הרכב של סאונדמנים, הוא התחיל כהרכב של סאונדמנים, וקצת בשנים האחרונות הוא השתנה. יש לנו את העניין עם הבסיסטים, אתה מכיר את זה בספיינל טאפ שיש את המתופף שמת כל פעם? כאילו, יניב, אני לא רוצה להוציא פה משהו, אבל אנחנו פה כבר החלפנו 10 בסיסטים, כל אחד בסיבות שונות ומשונות. אחד עזב בגלל שהוא נהיה חירש, השני עזב בגלל האהבה, נסע לנו לארצות הברית, השלישי התבאס מהמילים, מהטקסטים, ויאני ברח לבסיסט. ההרכב הזה הוקם בשביל הכיף, נטו, וזה מה שמחזיק אותנו הכי הרבה, ואתה יודע, אנחנו עושים כיף, אנחנו אוהבים לעשות כיף, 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 כיף. מה אתם רוצים להשיג מהרכב הזה? לעשות הרבה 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 מוזיקה קודם כל, שימשיך להיות לנו כיף ושימשיך להיות רוק אנד רול בישראל. אם תעלו לחמם את היהודים, מה הולך לקרות בהופעה? ירדו לנו הביצים ואנחנו נפרק שם את המקום. פרק את הבייסדרם. הכיסאות עומדים כאן לבדם ועוד מעט זה יתמלא ויתחיל הבלגן. הנה מאיה, הנה משמע, וגם מיכל, והנה עוד פעם הצרבת מהווייבים בהיכל. אני רעב וגם צמא גם, ונמאס לי כבר בכלל, אבל מה זה משנה? כי הנה בא קרנבל ויש לי להקה ואתם שומעים אותה עכשיו. זה לא קל, אתם יודעים, כן לא קל פה המצב בשואו ביזנס. אתה נחמד, אתה מסביר, אתם יודעים, אתה שואל להצתה, אבל רואה לה בעיניים שרק את הכסף